ברוכה הבאה, מיכל. איזה כיף, איזה זכות שאת בין המומחיות בבית ללימודי הנחיה עם קלפים. את מביאה משהו אחר, כל הרעיון של סול קולאז' הבינלאומי ובכלל, ממש אנחנו נרגשות שאת חלק מאיתנו. מה זאת אומרת? מה שאתם מזמינות אני באה. אז מיכל אהובה ויקרה, בואי תספרי לנו ככה על מה הקורס המעולה והמיוחד שלך. אז באמת קורס שקשור לקהילה הזו שאנחנו מחוברות אליה, של אנשים שמחפשים איזושהי עבודה תהליכית ואישית ומשמעותית דרך קלפים, אבל מה שמיוחד בו זה שאת הקלפים אנחנו יוצרות, ויוצרות אותם במדיה שנקראת קולאז', שזה בעצם בחירה של דימויים ויצירה של איזשהו שלם מתוך דימויים שאנחנו בוחרות. אז עצם זה שהקלף המשמעותי הזה, שאחר כך הוא הופך להיות גשר לתת מודע ולתוכן הפנימי, הוא לא נשלף מתוך חפיסה שמישהו אחר יצר עבורי, אלא מתוך יצירה שלי עצמי. זה הדבר המשמעותי פה. והדבר הנוסף, כמובן, מתכתב עם כל מיני היבטים עמוקים ותיאורטיים שנמצאים מאחורי האמירה הזאת. זה לא סתם בגלל שזה כיף לעשות לבד, אלא שיש לזה באמת הרבה משמעויות, גם רוחניות, גם רגשיות, גם קוגניטיביות, גם נוירולוגיות. יש לזה המון המון משמעות לזה שכולנו מעורבים ביצירה של הקלף שלנו. ויש פרקטיקה שלמה של איך לעבוד עם הקלף אחרי שהוא נוצר, ואיך להפיק ממנו ולפענח מתוכו את המסר של התת מודע, את המסר של הנשמה. בגלל זה זה נקרא קולאז' הנשמה, שזה רובד שהוא לא תמיד נגיש לנו ביום יום. הוא לפעמים קצת נגיש לנו בחלומות, לפעמים מהדהד לנו דרך כל מיני אגדות או סיפורים, ופתאום עולה איזשהו רובד כזה שמהדהד לי מאוד עמוק, ואני אפילו מזילה דמעה ולא מבינה על מה זה בדיוק ניגן. אז הקלפים שלנו הם סוג של גשר כזה לתוכן הזה, שהוא לא מי אני ברמה של הצ'קליסט והאישיות והאגו, אלא ברמה של הנשמה. וזה סיפור שכשמתחילים אותו אי אפשר להפסיק. זאת אומרת, אני התחלתי לפני 10 שנים, והיום יש לי 900 קלפים. אז יש לי 900 דרכים לדבר את הנשמה שלי ולהבין אותה דרך הקלפים האלה שיצרתי. ועוד דבר מיוחד פה זה שזה בנוי לפי מודל, שכמובן כל ערכת קלפים, למי שמומחיות לקלפים אתם יודעות, יש סדרות, יש רציונל, יש מבנה מסוים. אז המבנה פה הוא בנוי על העצמי לפי יונג, זה בעצם פסיכותרפיסטית בשם סינה פרוסט, שיצרה מודל מאוד הוליסטי על מי זה אני. שאנחנו בעצם בקורס לומדות את המודל הזה, את הסדרות השונות, כמו קליידוסקופ כזה, את האפשרות שלנו לראות את הנשמה דרך היבטים שונים, פסיכולוגיים, משפחתיים, חברתיים, רוחניים, אנרגטיים, לקבל עוד ועוד הרחבות והעמקות למי זאת הנשמה שלנו בעולם. ואם ככה נתחבר, למי זה מיועד, הקורס הזה, שבעצם נכנס לעומק בנשמה? למי הוא מיועד? אני חושבת שזה שבט כזה של אנשים, הרבה פעמים זה בעיקר נשים, אבל פתוח גם לגברים כמובן, שהחיפוש הזה הוא חלק מהמהות של השבט המיוחד הזה, שלא לא מסתפקות במשהו שהוא על פני השטח, אלא באמת יש איזשהו תהליך מאוד יצירתי וחי בתוכנו, במעמקים שלנו, שמחפש את התשובות האלה. אז זה דבר אחד. דבר שני, באמת איזושהי נטייה של, אפשר להגיד, יצירתיות, לא בהכרח במובן של להיות אומנית, אבל זה סוג של אומנות חיים, אומנות נשמה, של להיות מעורבת במו ידייך, עם כל החושים, בחומרים שמהם מסע החיים שלך מורכב. אז המקום היצירתי פה הוא גם כן מאוד מאוד משמעותי. וגם איזשהו חיבור רוחני
כשאנחנו מדברות, סינה פרוסט כמובן, אנחנו מדברות על יונג, אנחנו מדברות על זה שהוא נפרד מפרויד בגלל שהוא הביא את ההיבט הרוחני לתוך הטיפול. הוא לא הסתפק ביצרים והדחקות ואני ואגו, אלא הוא הביא את כל הרובד הזה של האדם הוא גם יצור רוחני, ובלי לטפל ברובד הזה אנחנו בעצם לא באמת נצליח לחיות חיים מלאים. אז כן, איזושהי נטייה גם לכיוון הרוחני. מיכל, זה מרתק. ממש. אנחנו מזמינות אותך לבחור איזשהו קלף מבין במקרה שלך זה מחפיסת הקלפים, קלפי הקולאז' נשמה שאת יצרת לעצמך. כן. וזה חלק מהקורס שכל אחד יוצר לעצמו, אז בואי תבחרי ככה באופן סמוי את אחד מהקלפים, ותשתפי אותנו מה הוא עוד מוסיף, מה הוא עוד מספר על הקורס שלך. תראו, פה יש איזה וואו, כמה מאות, וזה קופסה אחת מתוך 6, אז תחשבו וואו. כמה צריך לדפדף כדי... מהמם, וכל קלף כזה הוא קלף, בעצם קלף נשמה שלך. כן, את לגמרי. יצרת. הגעתי לקופסה שהיא קופסה מסדרת הקהילה. אז בעצם קופסה שיש בה קלפים של אנשים, שיצרתי עבורם קלפים, כי הם הטביעו את חותמם במסע החיים שלי. אז הקלף שהוצאתי זה הקלף שיצרתי ליונג, ורוצה שאני אספר עליו? אני רוצה שתספרי מה זה מספר, מה הקלף הזה מספר על הקורס שלך. טוב, קודם כל מספר את מה שאמרתי, שהתיאוריה שלו והמודל של איך שהוא תופס חיים טובים וחיים מלאים נמצא בבסיס של מה שאנחנו נלמד. אפשר להגיד שהוא היה אבא של התרפיה באומנות, עוד לפני שקראו לזה ככה. בעצם הבן אדם שעשה גשרים בין כל דבר אפשרי, בין מערב למזרח, בין המוח לידיים, בין פסיכולוגיה לרוחניות, ליצירה. זה בדיוק מתכתב עם המסע חיים שלי, ולכן אני כל כך מחוברת אליו. אבל הקלף הזה הוא גם קלף שיצרתי בדיוק לפני 10 שנים, לפני שנסעתי ללמוד את סול קולאז' בפורטוגל, והוא מביע סינכרוניות, בגלל שבעצם יצרתי אותו אינטואיטיבית לגמרי. בחרתי את התמונה של יונג מתוך איזשהו אתר באינטרנט שאהבתי אותו כסבא מבוגר וחכם, אבל שובב כזה, עם כזה של ניצוץ בעיניים. אמרתי, איפה נשים את יונג? ואז אמרתי, טוב, יונג זה מנדלות, כי הוא התעסק הרבה במנדלות של המזרח, וחקר אותם, וגזרתי את המנדלה הזאת מתוך national geographic, וצבעתי אותה קצת עם צבעי מים, והדבקתי אותו עליה, ואז נסעתי לפורטוגל, זו פעם ראשונה שהייתי בפורטוגל, ומצאתי את עצמי הולכת בתוך הכיכר הזאת, פתאום גיליתי שזה מקום אמיתי, שהיא נקראת כיכר מגלי הארצות. וזה רק המחשה קטנה לזה שזה כל הזמן קורה עם הקלפים האלה, אנחנו כל הזמן בעצם מופתעות, ואתם גם מכירות את זה כי השתתפתם בחלק מהסדנאות שלך, כאילו התת מודע יודע לפנינו, ואז פתאום מביא לנו את זה דרך הקלף. ובואי נראה עוד ממד ויזואלי שמדבר את הקורס שלך. תגידי לנו מה זה עוד מוסיף על הקורס. יש פה דמות מרכזית בעצם, לא יודעת, חלק אולי מזהות אותה כפרידה קאלו, אבל זה לא ממש משנה בהקשר הזה, אלא אם כן אני מחוברת לפרידה קאלו ואני רוצה ליצור לקלף. בכל מקרה יש פה דמות מרכזית, כשאנחנו יוצרות את הקלפים, להבדיל מקולאז' שהוא נגיד לוח חזון שעושים הרבה פעמים, או שיש את השפה הזאת של הריבוי עם הקולאז' שעוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, אז בסול קולאז' אנחנו מתמקדים באנרגיה אחת בקלף. אנחנו אומרים יש אין סוף קלפים שאפשר לעשות, לא צריך לערבב את האנרגיות בתוך הקלף. הקלף עצמו נתמקד באנרגיה אחת. ואז כל מה שמסביב לאותה דמות מרכזית הוא בעצם לשירות הדמות המרכזית. הוא בא להגיד את המסר שלה או לחזק את המסר שלה. וואו, מיכל, המון המון תודה. אנחנו מתרגשות ושמחות שאת חלק מהקבוצת מנחים מומחים, שבאמת, את אומרת מחברת שחיברנו, שאספנו, שאנחנו
כן, שאנחנו מהקולאז' מאחדות הזה. הקולאז' המיוחד הזה, באמת, והוא באמת קולאז' של נשמה, ככה אנחנו מרגישות, כי כל מנחה, באמת, את מנחה באמת מבחינתנו בחסד, וזכות גדולה לבוא ללמוד אצלך, ומי שיצטרף אלייך זה באמת... אני רק לא אמרתי שזה שבט שהוא גם בארץ, אבל הוא גם בעולם, ומי שרוצה להמשיך בזה, יש לזה אופק מקצועי גם של ללמוד את ההסמכה וההנחיה, זאת אומרת, זה איזושהי כניסה לעולם, שכמו שקרה לי, נכנסתי לפני 10 שנים, ומאז רק נכנסת עוד ועוד. מתחילים בקטן, ואחרי זה אין לזה סוף. כן, כן, בדיוק. תודה, תודה, מיכל. תודה רבה רבה. אוהבות אותך. גם אני אתכן מאוד. אתה עדיין מקליטה? תודה, תודה. תודה לשתיכם.